ברשות בעל השמחה, אתם בטח שואלים, הרי בעל השמחה זה אני, אז מה אני מבקש רשות? אז התשובה היא לא, בעל השמחה, פה בעל השמחה זה הקדוש ברוך הוא. הוא פה בעל השמחה. הייתם מגיעים לבן אדם בתשרי טוב שיניים, והייתם אומרים לו שבתאריך הזה הולך להיות בר מצווה בטוף של פי גימן. הוא היה מסתכל עליכם כעזוי. על פי כללי הרפואה זה באמת נכון. אבל הקודש ברוך היא מראה אחרת. כתוב יוסף בשומיים ישחק. הקודש ברוך היא הסתכל מלמעלה, וכבר אז הוא ראה את הוא ראה את הבר מצווה והוא גזר שזה מה שיהיה. נכון שזה באמת היה דרך קשה. זה היה אצלי בחיים הרבה עליות ומורדות. וכל החיים רואים שזה יד השם, וזה באמת היה דרך קשה. כשם שמברך על הטובה, כך מברך על הרעה. לדוגמה, אני יכול לספר לכם סיפור ממני. בהושענא רבה, קיבלתי פה ביד שבר, הפעלתי קצת מדי את השרירים, והעצם נשברה לי. ביד אמרתי לקודש ברוך היא, תודה רבה שזה קרה ביד שמאל ולא ביד ימין. כי אם זה היה קורה ביד ימין, לא הייתי יכול להניח תפילין בחיוב ביום הראשון עם חיוב. לא הייתי יכול להניח תפילין. אז אמרו לו, אלוקי בעודי, כל עוד אני פה, כל עוד עודי פה, אני עדיין מעלה את הקודש ברוך, זה הפשט הפשוט. אני חשבתי שאצלי אפשר להגיע להבנה יותר עמוקה. הללו השם בחיי, עצם החיים שלי מעלה את הקודש ברוך, שבן אדם רואה שהקודש ברוך עשה איתי חסד. וברוך השם, הגעתי עד לפה, זה לבד, בעלה לצ'ה בקודש ברוך, יעזב מול אלוהיקאי באוידי, זה היום עושה השם נוגילו ונשמחו בו, שברוך השם ביום הזה, שאני זכיתי נגד כל הסיכויים, הרופאים אמרו ככה, אבל רבוס מחשובוס מלוויש, ועצס השם עיסוקים, בן אדם חושב שהוא יסדר, הוא יעשה מה שאני אומר, אין מישהו שישנה אותי, אני פה הבעל הבית ואני אעשה, ואני פה הגדול. אבל לא, אל תעשה מיסוקים, יש מישהו מעליך, הקודש ברוך הוא, שהוא מסתכל מלמעלה ואומר, יהיה ככה. שמע ישראל, אדונו אלוהינו, אדונו יחד, אדונו מלך אדוני מולך, אדוני מלך, אדוני נבואת. אדוני, איהו אלוהים. אדוני, איהו אלוהים. אדוני, איהו אלוהים. אדוני, איהו אלוהים.